אבא, אמא, מה הקטע לעשות סרט לבר מצווה ועוד פה? אתה עוד רגע בר מצווה, ורצינו לעשות איתך מסע קטן לפני שאתה נכנס לגיל מצוות. אתה יודע למה בחרנו דווקא כאן? כן. כאן היה הברית שלי, כאן התחלתי. אתה יודע, יש עוד סיבה שבאנו לכאן היום. פה זה השורשים שלנו. פה קבורים אברהם, יצחק ויעקב. כל יהודי, כל אחד חייב להתחבר לשורשים. אתה יודע למה קראנו לך פה, לפני 13 שנה, בשם שלך? ברור, על שם דוד שלי יהודה שנהרג. מה אתה יודע על יהודה? אז נראה לי שהגיע הזמן שנצא לאיזה מסע קטן, להכיר אותו. יאללה, מתאים לי. נסענו לירושלים לפגוש את הרב יעקב ורשבסקי, שהיה חבר טוב של יהודה בצבא. וואו! שלום עליך, נשמה, נעים מאוד. וואי, מזל טוב. כן. איזה כיף, איזה חתן בר מצווה אתה, איזה זכות לי לפגוש את הבן של מלכיאל. באמת, זה מרגש אותי. מה שמך? יאיר יהודה. יאיר יהודה, וואי. איזה שם, אחי, באמת, וואו. שם מרגש מאוד, אחי, ממש. איזה כיף, אני מתרגש לשבת איתך, ווואלה, זה מרגש אותי מאוד. וואי, הייתי חבר, אני עדיין מרגיש חבר של יהודה, כן. הוא בן אדם לפחות בחוויה שלי, מי שפגש אותו, הוא נכנס לו הלב והוא נשאר שם. לא נשכח בכלל, ממש. וגם מרגיש את החברות הזאת עדיין נמצאת, את הצחוק שלו, את החיוך שלו, את הלב שלו. החיוך שלו, אני מדבר איתך על החיוך הזה, אני רואה אותו פה, ממש מאוד חזק, כאילו חיוך בלי... רוב האנשים יש להם, כשהם מחייכים, אומרים, טוב, בוא נעצור את הסיפור הזה, כאילו, אצל יהודה לא היה לו את הקטע הזה של לעצור את החיוך, כאילו זה חיוך עם לב, שאתה רואה שאין לו שום חציצות על הלב. פגשתי אותו בצבא, אני הייתי חייל בגולן וגם הוא. היה לי תפקיד מאוד משונה בצבא. נתנו לי תפקיד להיות בצבא, מש"ק שמחה, להיות אחראי על השמחה. ככה הייתי חייל מאוד גרוע. ואמרו, מה נעשה עם הבן אדם הזה? לפחות שישמח את האנשים, שיעשה משהו טוב עם החיים שלו. בעצם היינו נכנסים למבצעים, ואז היה איזו שבת אחת שעשינו שמה, אם אני לא טועה זה היה בשכם. זה היה שבת מאוד מרגשת, כי היה לנו, בעצם כולנו פחדנו, כי זה מסוכן. הפחד הזה הוא יצר קבלת שבת, שאני לא יודע אם אי פעם זכיתי לקבלת שבת כזאת מהלב, כמו של אותם חיילים שהם רובם בכלל לא היו דתיים, אבל כולנו עשינו קבלת שבת בצעקות מטורפים. ובאותו שבת, אחרי הקבלת שבת, ניגש אל יהודה, ומאוד בהתרגשות ובלב מה זה פתוח, ובאותו ישר נהיינו חברים. נהיינו ישר באיזשהו חיבור, קודם כל של אהבה, וגם מה שקרה בהשגחה זה שההורים שלי עברו לגור ממש ליד ההורים של יהודה. פלא גדול. אבא שלו בן אדם, גם אמא שלו, אנשים באמת מדהימים. סבא וסבתא שלך בעצם. איזה טירוף. אני חושב שבהשגחה ההורים שלך החליטו לקרוא לך יאיר יהודה, כי אני בטוח שיהודה, הנשמה שלו שזורה בנשמה שלך. אני בטוח בזה.
ואני מברך אותך שהלב טהור הזה של יהודה והנשמה הקדושה שלו, שוודאי לי שהיא קשורה בנשמה שלך, היא תסייע לך לעבודת השם ולחיים, להיות באמת, למצוא את כל הדברים ששייכים לך, את כל הדברים שקשורים ללב שלך, מדהים, יש לך לב מדהים, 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 ויש לך הורים פלא באמת, השתבח שמו לעד, וסבים וסבתות באמת. ובכוח הזה שיש לך חיים טובים, מבורכים, של אריכות ימים, ושל בנים ובנות, מתוקים ומתוקות, ושל שמחת חיים, ושכל מה שתעשה תראה חן וברכה והצלחה, וישועות מעל טעם ודעת, כי יש לך איזה יהודי אחד שקוראים לו יהודה, שמבחינתי יהודה, הוא מבחינתי, איך נראה יהודי זה יהודה, ממש. כמו יהודה, יש לך יהודי אחד בשמיים שמתפלל עליך כל הזמן. שמשמור אותך, נשמה שלי. הצליח מאוד. למדתי מיהודה שלב טהור והארת פנים זה דבר שמחבר בין חברים. ועכשיו ממשיכים לכותל כדי לפגוש את הרב סולי אליאב, מנהל הכותל שלמד תורה עם יהודה. שלום יאיר יהודה, שלום שלום, איזה אור יש עליך, איזה חיוך, איזה מותק של בחור. כן, מה אני יכול לעזור לך, צדיק? שמעתי שלמדת עם יהודה תורה, מה אני יכול ללמוד מהתורה של יהודה? וואו, מה אתה יכול לקחת מהתורה של יהודה, השם ייקום דמו, וואי. אתה יכול לקחת המון מהתורה שלו, ואתה יכול לקחת עוד יותר מהדרך ארץ שקדמה לתורה שלו. יהודה אהב ללמוד תורה, והייתי אומר שהוא אפילו נאבק על זה. אבל הוא היה בצבא. ולפעמים הוא נשאר בצבא שבוע, שבועיים, ויצא לחופש, ולפני שהוא נוסע הביתה, הוא בא אליי ללמוד תורה. הוא הרגיש שהתורה זה כמו החמצן שלו, זה כמו החיים שלו. וזה היה כל כך יפה לראות איך יש לו מסירות לתורה. איך יש לו ערבות של תורה. זה לא כי הכריחו אותו, אלא זה בגלל שהוא הרגיש שהתורה זה באמת נותן לו את העיצוב של האישיות שלו, את החיות שלו, את השמחה שלו, את העדינות שלו. הייתה לו אצילות נפש נהדרת, מאוד אהבתי אותו. ותמיד, תמיד, תמיד, כשהוא הרים טלפון ויכל להיפגש, מה שלא היה לי, עצרתי את הכל. למה? כי יהודה בא ללמוד תורה. והאמת היא שהרבה דיברנו, וזה... גם הדיבורים שלנו היו תורה. למה? כי כל הדיבורים היו על בעצם איך להיות יותר טוב. איך להיות חבר יותר טוב. איך להקשיב לאחרים. הוא היה פשוט מקסים ונהדר. אני בטוח שאם אתה לוקח ממה שאמרתי אפילו קצת, אז אתה בונה את האישיות שלך. מגדל דוד בנוי לתלפיות. תוכל לברך אותי לכבוד הבר מצווה שלי? בטח. שיקוים בך גם, והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו עיתון בעיתו, ועלהו לא ייבול, כל אשר תעשה תצליח, וגם בעיקר, שהקדוש ברוך הוא יהיה שמח איתך, ישראל אשר בך יתפאר, שתעשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. ואז כולם ישמחו איתך. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. למדתי על יהודה שגם שקשה עדיין מתאמצים בקביעת עיתים לתורה. ועכשיו אנחנו ממשיכים במצפה זיו, המקום שיהודה הקים כדי לשמוע מסבא על אהבת הארץ שלו. שלום. מה נשמע? אז נכון, דוד שלך יהודה, שהקים פה את המצפה כאן, מצפה זיו, יחד עם החברים שלו, יואב ואבישי, שהיו איתו בצבא באגוז, יחידת אגוז. אז הם באו לפה לפני 22 שנה, ולא היה כלום כאן. חוץ מהערבים מסביב, לא היה פה שום, ביישוב מעלה חבר, לא היה כלום. הם, בזכותם, שהם ישבו פה, עכשיו רואים, יש פה דירות, אנשים גרים פה, יש פה חיילים למעלה, ויש בית מדרש, והכל בזכות אהבת ארץ ישראל שהייתה ליהודה. אז חשוב מאוד שמי שבאמת אוהב ארץ ישראל, כמו שיהודה אהב, אז צריך להכיר את הארץ, לחיות את הארץ, לא רק לקחת את הכל כאילו מובן מאליו. אז להבין איך לגדל פה דברים, ואיך
לא לפגוע בארץ ישראל, איך באמת, איך באמת להראות כלפי כל העולם שאנחנו אוהבים את הארץ. קח איתך לכל החיים את הערך הזה שיהודה נתן לנו, על איך באמת לאהוב את ארץ ישראל, ולא לקחת את הדברים כאילו מובנים מאליו, שזה לא פשוט, זה באמת להשקיע כדי לראות שאתה אוהב את ארץ ישראל. אז אני אברך אותך, יברך השם ישברך, יהיה השם יפונך שמחה שלום. עברנו מסע קצר אבל משמעותי, שבו זכינו להכיר עוד קצת את דוד יהודה. אני שמח על הזדמנות להכניס אותו יותר לחיים שלי ולקבל את הערכים שהוא הורש לי.